שלום לכולם, אני לירן, ואני רוצה להסביר לכם על בידורית דגן XP500, בידורית כלילה, קלה ונוחה. הבידורית הזאת מגיעה בקוטר 15 אינץ' עם טוויטר 1.25. הבידורית הזאת היא בידורית שמצוינת למוזיקה ולקריוקי. היתרון במוצר הזה זה המשקל, היא כלילה ונוחה. אז מי שמחפש מוצר קל, נוח, גם חזק, ורוצה התנגדות נוחה, זה המוצר. המוצר הזה מגיע עם הפונקציות, כמובן, בס וטראבל, כיוונים למוזיקה, אפקט אקו לקריוקי, ואפשרות גם לחיבור של גיטרה או אורגן בשלוחה של המיקרופונים ביחד. היתרון במוצר הזה, שיש לו בלוטוס, נגן שאנחנו עוברים מכל סמארטפון, מחשב נייד, לשים מוזיקה בלי קבלים בצורה אלחוטית. מעבר לזה, יש לנו גם את הפונקציה של רדיו FM, שאנחנו נוכל לשמוע רדיו. סדרת המופעים שלך ששרת. את האנטנה של הרדיו. המוצר מגיע עם שלט, זוג מיקרופונים אלחוטיים. היתרון במוצר הזה זה הטעינה שלו, יש לו טעינה יחסית מהירה. שאר המוצרים הם לוקח להם יותר זמן טעינה, המוצר הזה בסך הכל 4 שעות טעינה והוא כבר מתמלא עד הסוף. קליל, נוח, אתה שולח איתו לים, לפג, לעשות את האירוע. זה XP500 בעוצמה של 500 וואט וסוללה של רק 8 שעות עבודה. אז אם יש לכם שאלות נוספות לגבי XP500, תוכלו ליצור איתנו קשר. שיהיה לכם בהצלחה בבחירה.